מתפוללת עליהם לשמוע שאתה מתעלף. שלום. שלום. אמא, תראי תמונה של פריאל, בואי תראי. בואי תראי. מי זאת? מי זאת? מאמי, אני מפספסת אותה צוחקת. את פספסת אותה עכשיו צוחקת. מאמי, את מפספסת אותה צוחקת ומשחקת עם הצעצוע. לא, שאני עושה עם המצלמה. בואי תראי אותה עם המצלמה. הנה פיצ'י מהידיים שלי, לא רוקות שלה, פיצ'י. תראי איך היא דוחפת את עצמה לפינה, תראי. כן, אני אוהבת קצת. אמא, תראי תמונה שלה פה. היי קוקי. אני לא יכול. אני רואה אותה עושה לי שואו פה. היא עושה פה שואו, אני לא יכול. כן, חבל לך הזמן. אמא, ותראי אותה פה עם השבון סלזון. אני כבר לא אוהבת אותו. תראי את זה. מה? גם פורטמנה יפה. תראי את השלוגן שלה. מי זאת? מי זאת? מי זה הפרצופים של השיפס? כן. תראי איזה תמונה. מי זאת? מי זאת? מי זאת? מי זאת? קוקו, גדילה, טובה. תסבירי לי פריאל, איך הגעת לפוזה הזאת עוד פעם? איך הגעת לפוזה הזאת? גברת טרמבלבולה. ראית איך קוראים את השידור לאישה? תסתכלי פה איך שידור לאישה, תסתכלי. חיוך, כן, נכון. חיוך יפה למצלמה, כאילו נתנה פה את התמונה הזה. היא גם פה תמונה יפה, כן. היי! היא כל הזמן לא פנייה את עצמה. נה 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 נים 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 תראה איך היא צוחקת שיש עליה את המצלמה? היא עושה פה, זאת כמו אמא שלה. מה? בוא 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 היא צריכה לשאול, נו. היא סבלה, זה יצא.